שלום לכולכם, יום רביעי אל פרשת שמיני. יש לנו כאן קטע קצר ואני מיד מתחיל לקרוא. ידבר משה אל אהרון ואל אלעזר ואל איתמר בנה, איתמר בנה, בנותרים, קחו את המנחה הנותרת מישי אדוני, ויכלו המצות אצל המזבח, כי קודש קודשים היא, ואכלתם אותה במקום קדוש, יחוקך וחוק בניך, היא מישי אדוני, איכן צוויתי ואית, חזי התנופה ואית, שוק התרומה, תאכלו במקום טהור, אתה ובניך ובנותיך איתך, כחוקך וחוק בניך ניתנו מזבחי שלמי בני ישראל, שוק התרומה, וחזי התנופה, על אישי החלבים יביאו, להניף תנופה לפני אדוני, והיה לך ולבניך איתך לחוק עולם, כאשר ציווה אדוני. כן, אז יש לנו כאן קטע שנצטרך לקשור אותו ליום רביעי, שהוא יום הנצח, לפי דרכנו, כלומר, הדרך של הרב גינסבורג, שבספר עמודי השבעה, שעליו אנחנו מתבססים, שמכוון את כל החלוקי הקרואים בפרשיות לפי ימות השבוע, לפי הספירות. אז כאן יש לנו הדבר הבולט, בנה ונותרים. אגב, יש גם עוד את המנחה הנותרת, וכנראה שיש קשר, הביטוי הנותרים. נותרים, פירוש הדבר, שאף על פי שמתו בניו, אבל אהרון נמשך, בניו, רק קרא דאבוה. זה מושג מיוחד של נצח. הבנים מנציחים את האבות, חיי נצח, כן? וזה העניין בר. זה קשור כמובן ליום רביעי גם, שהוא סוף השבוע, אפשר לומר, החצי השני של השבוע, הוא כמו בין בנים של החצי הראשון. הראשון זה תמיד היסודות, כמו בבריאה, כאילו בימי רביעי ואילך, זה כבר לקראת הגשמה, לקראת המשכיות, ולכן בר יוצא החוצה, כן? אבל הוא קרא דאבוה, כלומר הוא ממשיך, הוא מותיר את אביו בחיים, אפשר לומר, וכאן אפשר להעיר שבעצם נדב ואביהו היו מדי עצמאיים, או מדי גבוהים, הם היו כמו אחים של אהרון, ולא היו מסוגלים להמשיך אותו, אלא כמו מקבילים אליו, אולי אפילו גדולים ממשה ואהרון, כמו שמשה אמר לאהרון, בקרובה יקדש, שהם גדולים ממני וממך. הם לא היו צריכים כביכול ליצא מאיתנו, לא היו, והם גם לא היו נשואים, ולא נותר מהם דבר. לכן הם באמת לא בניו הנותרים, אבל אלעזר ואיתמר, הם להפך, הם כפופים, הם ממשיכים. אלעזר, שמודע כל הזמן, שהוא מקבל עזר מלמעלה, מלמעלה זה גם מההורים. איתמר, שעושה כפי ככל הכתוב, ככל מה שנאמר, אז הם באמת יכולים להמשיך. במידה מסוימת, הם גם באים במקום נדב ואביהו, בפרט פנחס, כן, שהוא כפי שכתוב אצל האריזל, ובכלל נדב ואביהו, כמה שאין להם בנים, אבל הם בסוד הגלגול, אצל האריזל הם משמעותיים מאוד, ופנחס שכינה, גם כן בלי לשאול, אלא קנאים פגיעים בו, זה גם כן, יש איזה דמיון למעשה נדב ואביהו, ושם זה היה בטוב, וקיבל אישור מן השמיים, ולכן הוא נחשב תיקון אליהם. בכל אופן, יש כאן הנצחה
אל אהרון, וממילא ודאי שאהרון יכול באמת להתנחם בנדב ואביהו בניו הנותרים, שעיקר עניין, שעניינו של האב זה להמשיך את עצמו ואת עניינו בעולם, בבניו ובני בניו, ויש כאן גם בפירוש את הביטוי של חוק עולם, בהקשר לשוק החזה והשוק, חוקך וחוק בניך ניתנו, כן, חוק בעצמו זה חי וקיים, חי קיים. יש כאן הרבה פעמים את הביטוי חוק, כן? חוקך וחוק בניך, לך ולבניך איתך, לחוק עולם. ריכוז של המילה חוק. חוק זה, כן, חוק זה קביעות ונצחיות. חוק, חוץ מהארבעה שכתובים כאן חוק, אז יש כאן רמז יפה, שבתוך שלושה פסוקים, ארבע פעמים, חמש פעמים חוק, כן? אז יש רמז יפה, חוץ מהחמש פעמים האלה, יש גם הביטוי חוקך וחוק בניך בעצמו, עולה שלוש פעמים חוק, כן? אותו ביטוי הוא גם חי בריבוע, 324, חי בריבוע, זאת אומרת חיים נצחיים, כל המושג חיים מול מוות, זה שייך בספר יצירה לספירת הנצח, תמורת מוות חיים, כן? זה ביטוי של נצח, שוב, כי נצח זה הנצחה, והמשכיות האב בבניו, ייתכן מאוד שאומנם כתוב את זה בשלמים, החזה ושוק לכהנים, אבל שם כתוב ביום מושכו אותם. אז ייתכן מאוד שהם זכו בחזה התנופה ובשוק התרומה לחוק עולם, גם כן מכוח העובדה שהם אכלו כאן, וביום שמתו נדב ואביהו, הם אכלו בענינות. ידוע שכהן גדול, סליחה, שקודשים אסורים לעונן. רק כהן גדול יכול, אסורים גם להקריב, עונן כהן אסור להקריב, אשר קורא לו, ביום המיטה. אבל כהן גדול מקריב עונן, אבל הוא לא אוכל בענינות. וכאן הוא הצטווה לאכול, וגם בניו, אפילו שהם לא כהנים גדולים, אבל ביום מושכו אותם, הם גם כן כמו כהנים גדולים, ולא רק לעניין ההקרבה, אלא כהוראת שעה, גם אכילה, יש הדבר שהם מתעלמים לגמרי מהמוות, כאילו שלא קרה דבר. ואגב, לעתיד לבוא כתוב שגם כהנים יהיו להם, על פי ספר יחזקאל, שגם כהנים רגילים יהיה להם, ינהגו סלסול בעצמם, יהיו בהם דינים מצוימים של כהן גדול, וכל ישראל יהיו, אתם כהני השם תיקראו, אשר כל הגויים יתגיירו במידה מסוימת. עליית העולמות, אבל כאן זה בא לידי ביטוי ביום מושכו אותם, שנוהגים ככהן גדול, ואפילו לעניין אכילה שאוכלים, והדבר הזה מראה התגברות על המוות, זה לא רק ציווי של משה, כלל כל הציוויים של התורה הם לא רק ציוויים, אלא גם הם עובדות, לעתיד לבוא, מצוות בתהילות, כי כל המצוות יהיו עובדות, והעובדה שכהן גדול מן המקדש לא יוצא, הוא אף פעם לא יוצא מקדושתו, ובכלל שכהנים לא נטמעים למתים, חוץ מלקרובים, וכהן גדול אפילו לא לקרובים, זה מראה שבאמת המוות לא שייך אליהם, כביכול המוות לא נוגע בהם, הם נמצאים במקום החיות, במקום אפשר לומר בעץ החיים, המקדש הוא הגן עדן, היכל הוא עץ החיים, ושם המיטה לא נוגעת, זה לא נגע ולא פגע, ולכן אמנם צריך התקפיה, צריך עבודה על זה, אבל בעצם החתירה היא להגיע לאמת העובדתית, שבאמת יש מקום ויש נפשות מסוימות שהמיטה באמת לא נוגעת בהם, והם באמת עיקר ההנצחה וגם אגב תחיית המתים, כמו שהערנו כמה פעמים, שבתחילת מסרת סנהדרין לומדים איזה 20 מקומות במקרא על תחיית המתים מן התורה, הדבר הראשון זה מאהרון הכהן, חי אהרון לעולם קיים,
שנאמר בו, הוא תתה ממנו תרומת השם לארון הכהן, הרי כשיש תרומה בארץ, כבר הארון לא קיים, אלא מלמד שעתיד לחיות אם בני ישראל נותנים לו תרומה. כן? זה מלמד שתמיד באיזשהו מקום, הארון, גם התיאור הכי קרוב לחיית המתים זה הארון הכהן, שיופיע אדם כבוד הארון הכהן שחביב על כל העם, והם נותנים לו תרומה, כוח פוליטי, והוא משנה ומתחיל לעורר בחדש את כל מה שעבד, להחיות את כל מה שמת. אבל לענייננו, בגלל שהארון הוא מן המקדש לא יצא, הוא אוכל אפילו בענינות, ואפילו בניו אחריו הנותרים הם כך, אז באיזשהו מקום זה יהפוך להיות עובדה, שהמוות לא נוגע ולא פוגע. וגם נדב ואביהו, שוודאי במידה מסוימת הגזימו נאמר או פגמו, אבל ודאי שמיטתם בוודאי כפרתה, וגם הם בגלגולים, הם מופיעים כמה וכמה פעמים, הם חשובים מאוד אצל האריזה לעניין הגלגולים, ולכן כאן יש לנו נצח חיים נצחיים, דוגמה למקור חיים, לתחייה ולהנצחה של האב בניו. יום טוב לכולכם, המשך שבוע. נעים ובריא.